שלום לכולם, וברוכים הבאים להרצאות של השבוע העשירי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. השבוע אנחנו נאחד את שני חלקי ההרצאה, חלק א' וחלק ב', להרצאה אחת, מאחר ואנחנו כבר נראה שיש לנו איזושהי דוגמה די ארוכה עם כל מיני ניואנסים שקצת קשה לחתוך אותה באמצע לשני חלקים. הנושא של ההרצאה היום הוא צמצום מצבים, באנגלית state reduction. אני מזכיר, בשבוע הקודם אנחנו למדנו על מכונות מצב סופיות, ראינו איך מתכננים מכונת מצב, חץ בירוק, ראינו לפני זה גם איך מנתחים מכונת מצב סופית, שזה החץ האדום, אבל כשדיברנו על כל הנושא הזה, הזכרנו שיש לנו את השלב של הצמצום מצבים, שזה שלב אופציונלי שנלמד אותו בהמשך. אז היום אנחנו מגיעים להמשך הזה, והיום אנחנו נלמד איך מצמצמים מצבים. לפני שנתחיל, הערה קטנה, לפעמים אפשר להציג את טבלת המעבר, שהיא גם טבלת המוצא, ואת טבלת המצב הבא בצורה קצת יותר קומפקטית, ככה, כן? מציגים את המצב הבא, בקסלש ואת המוצא, זה רק בשביל לחסוך תצוגה. אני פשוט אומר את זה כי יכול להיות שלפעמים תתקלו בסוג הזה של ההצגה, אז רק שתדעו שאנחנו מדברים על אותו דבר. בסדר, בואו נחזור לצמצום מצבים. מדוע אנחנו מצמצמים מצבים? בשביל מה צריך את זה? אז קודם כל, רשמית, בשביל שמכונת מצבים סופית תעבוד, לא חייבים לצמצם מצבים. זה, כמו שאמרנו, שלב אופציונלי. זה אנלוגי למקרה שיש לנו איזשהו ביטוי בוליאני, ואמרנו על ידי זהויות בוליאניות, או מפות קרנו, או אלגוריתם QM, שאנחנו יכולים לפשט את הביטוי ולהציג אותו בצורה מצומצמת יותר. אבל זה לא חובה, בסדר? בדרך כלל נהוג לעשות את זה אם אני מממש איזשהו מעגל, כי אז אני צריך להשתמש בפחות רכיבים. ובדיוק מאותה סיבה אנחנו צריכים עכשיו לצמצם מצבים. ככל שאנחנו משתמשים בפחות מצבים, אנחנו נצטרך פחות דגלגים בשביל לייצג את המצבים האלה. נכון, ראינו שבשביל 4 מצבים אני צריך 2 דגלגים. בשביל 5 מצבים אני כבר אצטרך 3 דגלגים. נכון, 5, 6, 7 או 8 מצבים, עבור כל אחד מהאופציות האלה אני אצטרך 3 דגלגים. אז מה קורה אם יש לי, לדוגמה, מערכת מצבים סופית עם 5 מצבים? אם אני אצליח לצמצם מצב אחד ולחזור ל4 מצבים, אני חוסך דגלג. במקום 3 דגלגים אני צריך רק 2. בסדר? זה הרעיון. הרעיון הוא לצמצם מצבים, ואנחנו נראה הרבה פעמים שיש מצבים, גם כשאנחנו מכינים או מתכננים איזושהי מכונת מצבים סופית, הרבה פעמים כשאנחנו אומרים, אוקיי, זה מצב אחד, זה מצב שני, בשביל לתכנן את הפעולה של המכונה, אנחנו מגדירים מצבים שאפשר לאחד אותם. בסדר? קצת קשה לפעמים לראות את זה בזמן שמתכננים, ולכן היום נראה את השיטה של איך אני יכול לקחת מצבים קיימים, דיאגרמת מצבים, או טבלת מצבים יותר נכון, ולצמצם אותה. עכשיו, חשוב לי להגיד שמכונת מצבים מצומצמת זהה מבחינת הפעולה למכונה המלאה שממנה התחלנו. בסדר? המכונה תראה אחרת, יהיו פחות מצבים, גם המימוש שלה יהיה אחר, יותר קומפקטי, אבל מבחינת הביצועים היא תהיה זהה לחלוטין. היא תעשה בדיוק אותו דבר, עבור אותו סט כניסות נקבל את אותו סט מוצאים. בדיוק כמו שצמצמנו ביטוי בוליאני. בסדר? ומימשנו אותו בעזרת מעגל צירופי עם שערים לוגיים לדוגמה. בואו נראה שנייה איזושהי דוגמה. כרגע אנחנו רק נראה את זה בצורת אילוסטרציה, אחרי זה ניכנס לעומק איך אפשר לעשות את זה ממש מתמטית. יש לנו את הטבלת מצבים הזאת, וזאת דיאגרמת המצבים. בסדר? זאת טבלה שרשומה בצורה מקוצרת, המצב הבא, בקסלש והמוצא. אלה המצבים שלי. עכשיו, שימו לב שיש כאן כמה מצבים שהם כפולים. מה המצבים הכפולים? המצבים הכפולים הם A ו-B ביחד ו-C ו-D. גם A ו-B וגם C ו-D הם אותו מצב. זאת אומרת A ו-B הם אותו מצב ו-C ו-D הם אותו מצב. בואו נראה למה. אם אני נמצא ב-A, בסדר? נגיד שאנחנו מתחילים עם A, זה המצב התחלתי, ומישהו מכניס 1, X שווה 1, אני עובר ל-B ואני מוציא 1. עכשיו אם מישהו עוד פעם ממשיך להכניס 1, אז אני נשאר ב-B, חוזר מ-B אל B ומוציא 1.
אז קודם כל תראו שזה לא משנה אם הייתי מתחיל פעם ראשונה מ-A ומוציא 1 עובר ל-B, או אם הייתי מתחיל מ-B, כי כרגע זה עושה בדיוק את אותו דבר. עכשיו מה קורה אם אני ב-A ומישהו מכניס 0, אז אני עובר ל-C ואני מוציא 0, בסדר? עכשיו, אם אני ב-B ומישהו מכניס 0, אז אני עובר ל-D ואני מוציא 0. אוקיי, אז עד כאן יש איזושהי חוקיות, מ-A עוברים ל-C, מ-B עוברים ל-D, אבל זה עדיין לא אומר שהמצבים זהים. איך אני כן רואה שהם זהים? כי תסתכלו על C ועל D. כל עוד מישהו מכניס לי 1 למערכת, אז אני מטייל בין C ל-D, בין C ל-D, בין C ל-D, בין C ל-D, בסדר? ואם מישהו מכניס 0, אז אני עובר או ל-B, אם אני נמצא ב-D, או שאני עובר ל-A, אם אני נמצא ב-C. אבל כבר ראינו שמ-A אני יכול לעבור ל-B ואז אני ממשיך לטייל ב-B, או מ-A אני עובר ל-C, בדיוק באותה צורה שמ-B אני אעבור ל-D, אבל אז גם אני מטייל בין שני המצבים. אז בעצם המערכת הזאת יכולה להיות מוצגת על ידי שני מצבים בלבד, A ו-B. אני מתחיל ב-A, אם מישהו מכניס 1 אני מוציא 1 ונשאר ב-A, שזה בדיוק המצב הזה שאני נמצא או כאן ב-A או ב-B ומטייל, בסדר? כי סימנתי את זה A גדול כאן במערכת החדשה שיהיה לי נוח להפריד ביניהם. אם מישהו מכניס 0 למערכת, אני עובר בין A גדול ל-B גדול, אני מטייל כל 0. כן, אני פשוט עובר בין A ל-B, ואם אני נמצא ב-B ומישהו מכניס 1, אז אני מוציא 0. שזה בדיוק מה שקורה כאן, אם מישהו מכניס 1 אז אני מטייל בין A ל-B, הקטנים, נשאר פה ב-B. אם איכשהו מישהו הכניס לי 0, כן? אז אני עובר או ל-C או ל-D, תלוי איפה שאני נמצא, ואז אני ממשיך לטייל בין C ו-D, כל עוד מישהו מכניס לי 1 ואני מוציא 0. אז המערכת הזאת מבצעת בדיוק את אותה פעולה, כמו המערכת הזאת, עם חצי מכמות המצבים. זה הרעיון בצמצום מצבים. השאלה היא איך אני יכול לקחת מערכת שנראית ככה, ומבחינת מתמטיקה או איזשהו מתכון, איזשהו אלגוריתם, להעביר אותה למצב שנראה ככה, בצורה שאני אוכל תמיד לבצע את הפעולה הזאת ולוודא שהיא נכונה ותקינה. זה מה שאנחנו נעשה היום. אז לפני שנתחיל בוא נגדיר מבחינה מתמטית מהם מצבים שקולים, בשביל שנוכל להשתמש בהגדרות האלה בהמשך. אז שני מצבים שקולים, במקרה הזה סימנתי אותם בתור SI ו-SJ, יקראו מצבים שקולים, שני מצבים SI ו-SJ יקראו מצבים שקולים, או indistinguishable באנגלית, אם ורק אם, עבור כל קומבינציה של הכניסות, לא משנה אם אני מכניס 0-1 או אם אני מכניס סדרה, כן, אם אני מכניס סדרה גם יכול להיות אינסופית של אפסים ואחדות, כל קומבינציה של כניסות, עבור כל אורך של סדרה בכניסה, אני אקבל מוצא זהה למכונת המצבים, בין אם התחלתי מ-SI ובין אם התחלתי מ-SJ. במקרה שלנו זה היה בין אם התחלתי מ-A קטן או בין אם התחלתי מ-B קטן. אוקיי? עכשיו, אלה מצבים שקולים, ואם אנחנו נפרט את זה למשהו שהוא קצת יותר קונקרטי, איך אני מגלה שהמצבים האלה הם שקולים, אז שני מצבים יהיו שקולים אם מתקיימים התנאים הבאים, וזה אם ורק אם. כן? זאת אומרת, אם יש שני מצבים שקולים, התנאים האלה מתקיימים, אם שני התנאים האלה מתקיימים, המצבים יהיו שקולים. 1. התנאי הראשון. הפלט של המצב SI ו-SJ יהיה זהה, כן? נקודה. עכשיו, אם אנחנו במכונת מילי, אז הפלט יהיה זהה עבור כל קומבינציה של הכניסות. מזכיר במכונת מילי, אם מכניסים x שווה ל-0 או x שווה ל-1, זה עלול לעשות קשת אחרת. אז לא משנה אם הכנסתי x שווה ל-0 או x שווה ל-1, המוצא צריך להיות עדיין זהה בין שני המצבים. במכונת מור, זה לא משנה מה הכניסה, המוצא יהיה זהה בכל מקרה. והתנאי הבא הוא, התנאי השני זה שהמצב הבא של שני המצבים יהיה אותו מצב. או שאם זה לא אותו מצב, אז שני המצבים הבאים, שנגיד A הוא לוקח אותי למצב C ו-B לוקח אותי למצב D, אז C ו-D צריכים להיות שקולים. בסדר? אלה שני התנאים. אני חוזר עליהם. א', המוצא של שני המצבים שאני רוצה שיהיו שקולים, או שאני שואל האם הם שקולים, הוא כזה שעבור כל סדרת כניסה, המוצא יהיה תמיד אותו דבר, לא משנה אם אני במצב אחד או במצב השני. והתנאי השני הוא שכשאני עובר למצב כלשהו,
אז לא משנה אם עברתי מ-SI או מ-SJ, אני אעבור עבור אותן כניסות לאותו מצב, או אם אני לא עובר לאותו מצב, אני חייב לעבור לשני מצבים שהם שקולים בעצמם. אוקיי? עכשיו משני התנאים האלה אפשר להגיע גם לעוד נקודה שאומרת שאם מצב S1 שווה ל-S2, זאת אומרת ש-S1 שקול ל-S2, וגם S2 שווה ל-S3, זאת אומרת S2 שקול ל-S3, אז בוודאות נובע מכך ש-S1 שקול גם ל-S3. בסדר? זאת אומרת שאם יש לי 1 שקול ל-2 ו-2 שקול ל-3, זה אוטומטית אומר ש-1 שקול גם ל-3 והכל שקול להכל. יופי. אלו הגדרות. עכשיו בואו נראה מה אנחנו עושים איתם ואיך אנחנו לוקחים איזושהי מכונת מצבים סופית ומצמצמים את המצבים שלה. כן, עוד נקודה, סליחה. כאשר קיימים שניים או יותר מצבים שקולים, אפשר להחליף אותם במצב בודד. ראינו את זה, אנחנו נראה את זה בהמשך, אבל גם חשוב להדגיש את זה פה, כי זה איזשהו משהו שבוא נכליל אותו בתור הגדרות. מצבים שקולים, לא משנה אם זה 2, 3, 4, אפילו 10 מצבים שקולים, לא משנה כמה, אני יכול להחליף תמיד במצב בודד. ואם אני אעשה את זה בצורה נכונה, המכונה תעבוד בדיוק באותה צורה. מבחוץ, אם המכונה תהיה בקופסה שחורה, אף אחד לא ידע מבחוץ להגיד לי אם יש לי מצב שקול או שיש לי את המצבים האמיתיים. אוקיי. עכשיו, איך אנחנו מאתרים מצבים שקולים? אז פה אנחנו מתחילים ממש לראות איך עושים את האלגוריתם הזה בצורה פיזית. אז ככה, קודם כל, המצבים שקולים, כשאני מתחיל לחלק מצבים לשקיליות, הפתרון הוא יחיד. בסדר? לא יכול להיות שמישהו אחד יפתור את זה במצב ויקבל שמצב 1 ו-3 הם שקולים, אבל 1 ו-2 לא, ומישהו אחר ימצא שמצב 1 ו-2 הם שקולים, אבל 1 ו-3 הם לא. בסדר? יש פתרון אחד, החלוקה היא יחידה, ואנחנו צריכים עכשיו לראות איך אנחנו מוצאים את כל מחלקות השקילות. מחלקת שקילות זה כמה מצבים שהופכים להיות מצב אחד, שקול. אם נמצא את כל המחלקות אז יש פתרנו, כן? כי יש רק פתרון אחד. אוקיי. מה שכן, יכול להיות שהסימונים של המצבים לא יהיו זהים, כי זה תלוי במצב ההתחלתי. לכן בדרך כלל אנחנו נגדיר מצב התחלתי קבוע בשביל שנוכל לעשות הכל בצורה קונסיסטנטית ונכונה מבחינת הסימונים. אוקיי? יופי. עכשיו אנחנו נבצע את הפעולה הזאת על ידי טבלה וגרף ההשלכות. אז implication table and graph. בשיטה הזאת אנחנו נזהה מצבים שקולים, בסדר? ואחרי זה נוכל לדעת איך לחבר את המצבים השקולים למצב אחד או לכמה מצבים אחרים. הרעיון הוא שאנחנו נראה עכשיו אלגוריתם שרץ בצורה איטרטיבית על כל המצבים של המכונה, ואנחנו בהתחלה מניחים שהכל פחות או יותר שקול, וברגע שאנחנו מזהים שמשהו לא יכול להיות שקול, אנחנו אומרים אתה לא שקול, בסדר, שני מצבים, הזוג הזה לא שקול, עד שאנחנו מגיעים למצב שכל מה שנשאר לנו הוא שקול. אם יש לנו מכונה שאין שום מצב שקול, בסדר, אז פשוט נמחק הכל, ואז נגיד מה שיש לנו זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות, כי אין שקילויות מעבר לזה. בואו נראה את הטבלה ואת הגרף. אז הנה, זאת היא טבלת ההשלכות עבור 8 מצבים, וזהו גרף ההשלכות. הנחתי כרגע שיש לי 8 מצבים, A, B, C, D, E, F, G ו-H, הצורה תהיה דומה, פשוט בגודל אחר עבור כל מספר מצבים. נתחיל עם טבלת ההשלכות. טבלת ההשלכות נראית כמו מטריצה אלכסונית תחתונה, כאשר השורות שלה הן כל המצבים חוץ מהמצב הראשון. אם אני מתחיל מ-A, אז A לא יהיה בשורות, השורות יהיו B, C, D, E, F, G ו-H, והעמודות של הטבלה הזאת, כל המצבים חוץ מהאחרון. זאת אומרת, אם אני מתחיל מ-A עד H, אז יהיה לי A, B, C, D, E, F ו-G, בלי H. הרעיון הוא שעכשיו אני יכול בכל משבצת לסמן זוג מצבים. דוגמה המשבצת הזאת היא מסמנת את הזוג F ו-C, ויש רק פעם אחת בטבלה ש-F ו-C מסומנים. זה כמו הטבלה כזאת של שדרוגי טיסות, אם אתם ראיתם את זה לפעמים, של כמה מיילים זה, אז זה יהיה פה אירופה, ארצות הברית, המזרח התיכון, בלה בלה, כל אלה. ככה זה תמיד יהיה רק משבצת אחת שמסמנת בין שתי נקודות שונות, בין שני מצבים שונים. ככה זה פשוט, זה מזכיר לי את השדרוגי טיסות.
זאת הטבלה הזאת, טבלת ההשלכות. עכשיו, גרף ההשלכות זה פשוט עיגול או משהו שהוא בערך עיגול, זה לא צריך להיות מדויק, של נקודות. יש לנו, כל נקודה מייצגת מצב אחד, ולכל מצב יש נקודה אחת בלבד. אז אם יש לנו 8 מצבים, יהיו לנו 8 נקודות. עכשיו, על ידי הטבלה הזאת, ואחרי זה הגרף הזה, אנחנו נוכל לייצר אלגוריתם איטרטיבי, שכבר נראה אותו, והוא יגרום לכך שבסופו של תהליך נקבל את המחלקות שקילויות ואת המצבים השקולים. אז בואו נעשה את זה. נתונה הדוגמה הזאת, זאת עכשיו דוגמה שתלווה אותנו עד סוף ההרצאה, היא דוגמה קצת ארוכה, 8 מצבים, אנחנו נעשה הכל לפי הסדר, מסודר, נראה איך כל שלב באלגוריתם עובד, ואז תוכלו לבצע אותו בעצמכם כשתתבקשו לצמצם מצבים או כשתרצו לצמצם מצבים. בסדר? אז נתונה לנו המכונה הזאת, זאת נתונה מהשאלה. נגיד שמישהו כבר מהדיאגרמה הכין את הטבלה הזאת. זה מה שנתון לנו. יש לנו באמת 8 מצבים, A, B, C, D, E, F, G ו-H. שימו לב, רק יש פה נקודה מעניינת, צריך להיות כאן Y1, Y2 ו-Y3, וכאן Y1, Y2 ו-Y3, נכון? למה? כי יש לנו 8 מצבים, אני צריך 3 דגלגים. משום מה Y3 נמחק כאן וכאן, זה לא משנה לנו כאן כי אנחנו לא מממשים שום דבר, סתם אבל ניואנס, כי בטוח תשאלו על זה, כי חדי יין תופסים את זה די מהר, זה נכון, צריך להיות פה גם Y3 וכאן Y3, אבל זה לא משנה לנו כרגע לפתרון. יש לנו כניסה אחת, x שווה ל-0, x או x שווה ל-1, כניסה אחת, ו-backslash z זה המוצא. אוקיי. עכשיו, אני כבר אומר שכשאנחנו נשתמש בטבלה הזאת, אנחנו צריכים להניח מצב התחלתי. נתון לנו כאן שהמצב ההתחלתי הוא A, יופי, זה אומר שאני יודע מה המצב ההתחלתי ואני עובד לפי זה, כי אמרנו שאחרת הסדר קצת משנה. בנוסף לזה, גם בדרך כלל אומרים לנו איך להסתכל על הסדר של המצבים. פשוט שיהיה נוח, כי אחרת אנחנו נוכל לקבל מצבי שקילויות שהפתרון זה, אבל בגלל שקראנו על מצבים בסדר אחר, זה עלול לשנות את איך שהפתרון נראה. לכן הנוהל הוא בדרך כלל שאנחנו קודם כל נלך או משמאל ימין או מלמעלה למטה. אני בדרך כלל אוהב ללכת מלמעלה למטה, זאת אומרת, A זה יהיה המצב הראשון שאני מתייחס אליו, אחרי זה B, אחרי זה C, D, E, F, G ו-H. בסדר? קוראים לזה לפעמים הצורה הסטנדרטית או הקנונית בספרות. למה אני מתכוון שמאל ימין? יש כאלה שמעדיפים ללכת ככה A, אז B ואז H, B כבר היה לנו ואז F, D, C, D היה לנו E, אפשר ללכת גם ככה מבחינת איזה מצב אנחנו מסיימים קודם, אבל זה קצת מבלבל כי זה פחות מסודר כמו כאן, לכן אני תמיד אוהב ללכת A, B, C, D, E, F, G, H, פשוט מלמעלה למטה. אוקיי. אז בואו נתחיל. הרעיון הוא לקחת את טבלת המצבים של המערכת, שהיא הטבלה הזאת, ראינו אותה לפני רגע בשקף הקודם, ובעזרתה למלא את טבלת ההשלכות. אנחנו נעשה כמה מעברים על טבלת ההשלכות עד שאנחנו נתכנס ונגיע לטבלת השלכות שלא מתעדכנת יותר בין מעבר למעבר, בין איטרציה לאיטרציה, וככה נדע שסיימנו את החלק הזה של האלגוריתם. עכשיו הרעיון הוא כזה, אנחנו עוברים איבר איבר או תא בטבלה הזאת, כן, בטבלת האמת או טבלת המצבים נקרא לזה של המערכת, ואנחנו רושמים האם כל זוג שאנחנו נתקלים פה הוא יכול להיות זוג של מצבים שקולים או שאין סיכוי שהוא שקול. זה מה שאנחנו עושים בשלב הראשון. אז יהיו לנו 3 אופציות שנוכל לסמן פה. בשלב הראשון אפשר להגיד בעצם 2 אופציות. או שאנחנו נסמן אין שום סיכוי שהמצבים הם שקולים, או שנסמן המצבים יכולים להיות שקולים, אבל רק בתנאי שיש כל מיני תנאים אחרים. יכול גם להיות שעל ההתחלה נגלה שקילויות, אבל זה מאוד נדיר, זה כמעט אף פעם לא קורה, בייחוד לא אם יש כל כך הרבה מצבים, רק בשאר האיטרציות זה יתכנס. עוד שנייה נראה למה. אז בואו נתחיל. אני לוקח זוגות, שאני הולך לפי השורות בטבלת המצבים, ומתחיל למלא את טבלת ההשלכות. אני עשיתי פה מרקור שיהיה לנו נוח. בואו נתחיל. זה מתחיל בין הזוג הראשון, A ו-B. האם A ו-B יכולים להיות שקולים? אז א', תיאורטית כן, הם יכולים להיות שקולים כי שימו לב שהמוצאים זהים. נכון? אמרנו שהתנאי הראשון זה שהמוצאים יהיו זהים. אם x שווה ל-0, אני מקבל 1 גם אם הייתי ב-A, ואני מקבל 1 גם אם הייתי ב-B.
אותו דבר על x שווה ל-1, אם הכניסה היא 1, x שווה ל-1, אז אני מקבל במוצא 1, גם אם הייתי ב-a וגם אם הייתי ב-b. אם המוצאים זהים עבור שני המצבים שלי, אז זה אומר שיש סיכוי שהם שקולים. אבל מה התנאי? בגלל שהם לא עוברים לאותו מצב, אז התנאי השני אומר, המצבים האלה יהיו שקולים רק בתנאי ש-b ו-f הם שקולים, כי אז זה אומר שאני עובר ל-b מ-a ול-f מ-b, אז שניהם שקולים. צריכים להיות שקולים בשביל שגם a ו-b יהיו שקולים, וכנ"ל גם עם h ו-d. אני צריך שגם h וגם d יהיו שקולים. אז אני מסמן פה בסוגריים את הזוגות שהם התנאי בשביל השקילות של b ו-a. סימנתי את זה במשבצת הזאת, כי המשבצת הזאת היא המשבצת של a ושל b, בסדר? המשבצת הזאת תגיד לי האם a ו-b הם שקולים בסופו של תהליך. אז כרגע יש סיכוי שהם שקולים, ש-a ו-b שקולים, אבל הם יהיו שקולים רק בתנאי ש-b ו-f הם שקולים, שזה אומר ש-b ו-f שקולים כאן, וגם ש-h ו-d הם שקולים, שגם h ו-d הם שקולים. אם שני התנאים האלה מתקיימים, אז a ו-b יהיו שקולים. אוקיי, סבבה, יופי. כתבתי את זה, אני ממשיך הלאה. הזוג הבא יהיה a ו-c. אני פשוט מתאר לפי הסדר בצורה היררכית מסדורה, לא היררכית, סדורה בטבלה. אז מה קורה עם a ו-c? a ו-c אין שום סיכוי שהם יהיו שקולים, למה? כי אם x שווה ל-0 אני מקבל תוצאה אחרת. כן? אם אני נמצא ב-a ו-x שווה ל-0 אני מוציא 1, אם x שווה ל-0 ואני נמצא ב-c אני מוציא z שווה, לא x, סליחה, z שווה ל-1, אם אני ב-c ו-x שווה ל-0 אני מוציא z שווה ל-0. בגלל ש-1 ו-0 הם לא אותו דבר, מן הסתם אין שום סיכוי ש-a ו-c הם שקולים, אני מסמן פה x. כן? a ו-c הם לא שקולים, לא משנה מה נעשה. נמשיך הלאה, עכשיו את a ו-d. סליחה, עשיתי את זה לפי סדר אחר. b ו-c. אז מה קורה עם b ו-c? כאן, b ו-c. סימנתי פה x מאותה סיבה. יש לי כאן 1 ו-0, זה לא אותה מוצא, זה לא אותה מוצאים, אז אין סיכוי שהם יהיו שקולים. עכשיו, a ו-d. אוקיי, גם a ו-d לא יכולים להיות שקולים, כי יש לנו כאן מוצאים אחרים. d ו-b גם לא יכולים להיות שקולים, שוב מוצאים אחרים. אבל d ו-c כן יכולים להיות שקולים, נכון? כי יש לנו את אותם המוצאים. איך הם יהיו שקולים? הם יהיו שקולים אם התנאים הללו מתקיימים. ש-d הוא שקול ל-c, אז אני כותב פה d שקול ל-c, וש-e שקול ל-f, אז e שקול ל-f. בסדר? זה במשבצת של d ו-c. אוקיי, בואו נמשיך. a ו-e. a ו-e יכולים להיות שקולים? כן. למה? בגלל ששוב, המוצאים זהים. זה יכול להיות שקול, אבל יש לי את התנאים, הם יהיו שקולים רק עם b שקול ל-d, b, ו-h ו-c. אז כתבתי את c ו-h פה. לא משנה אם כותב h ו-c או c ו-h, זה אותו דבר. אוקיי, בואו נמשיך. e ו-b, עכשיו, e ו-b, כן יכולים להיות שקולים גם. התנאים הם ש-f יהיה שקול ל-d, שרשום כאן, וש-d יהיה שקול ל-c, זה גם מה שכתוב כאן. נמשיך הלאה, e ו-c, הם לא יכולים להיות שקולים. למה? כי יש לי כאן מוצאים אחרים. נמשיך, גם b ו-e לא יכולים להיות שקולים, כי יש לי כאן מוצאים אחרים. בסדר? נמשיך, f ו-a. f ו-a, אתם רואים, אני עושה את זה בצורה מסודרת, אני עושה את f, ואז נעשה עם a, b, c, d, e, ואז נעשה את g עם a, b, c, d, וככה אני מוודא שאני עובר על כל השורות. לא צריכים לזכור את זה, כי אני חושב שתלכת לפי השורות כאן בטבלה הזאת, המשבצת הזאת, משבצת הזאת, זאת, אני פשוט עושה סדר לפי המשבצות, ככה אני ממלא את הטבלה הזאת. רק אני ממליץ למלא אותה באיזושהי צורה סדורה, כי אחרת זה מבלבל. אוקיי, אז נחזור שנייה לדוגמה הזאת. אז מה קורה ל-F ו-A? F ו-A זה המשבצת הזאת כאן, ו-F ו-A יכולים להיות שקולים כי שוב, המוצאים זהים, בסדר? גם עבור x0 וגם עבור x1 המוצאים תמיד זהים, עבור x0 אני מקבל 1 ו-1, שזה בסדר, עבור x1 אני גם מקבל 1 ו-1, שזה זהה, אבל יש לי את התנאים, התנאים הם ש-B שקול ל-C וש-H שקול ל-C, אז אני רושם את זה כאן. עכשיו נכון שאם b שקול ל-c ו-h שקול ל-c אז התנאי אומר ש-b יש לי גם שקול ל-h, אבל כרגע אני רושם ממש את התנאים מהטבלה, אחרי זה אנחנו נאחד דברים שצריך. בסדר? כרגע בשביל שזה יהיה נוח אני תמיד עושה את זה ככה, לא חושב מעבר לזה. בואו נמשיך. f עם b יכולים גם להיות שקולים, כי זה 1 ו-1, הכל בסדר. התנאים הם ש-f יהיה שקול ל-c ו-d יהיה שקול ל-c, שזה בדיוק מה שכתבתי כאן. נמשיך.
ו-C לא יכולים להיות שקולים, כי יש לי כאן 0 ו-1, אוקיי. כאן גם F ו-D לא יכולים להיות שקולים, כי יש לי כאן 0 ו-1, יש לי גם כאן X וכאן X. F ו-E יכולים להיות שקולים, אם D שקול ל-C, ואם C שקול לעצמו. עכשיו, לא צריך לכתוב שמצב שקול לעצמו, זה די מטומטם, אז אתם יכולים לכתוב את זה אם זה עוזר לכם, אבל לא חייבים, כן? אם מצב שקול לעצמו, אז זה לא תנאי, זה בסדר, אפשר להעיף אותו. בסדר? אם התנאי היחיד זה שמצב שקול לעצמו, אפשר כמו ממש כאן לעשות V, זה אומר שהמצבים שקולים. אבל אמרתי שזה מאוד נדיר שזה קורה במעבר הראשון. במקרה הזה, אז יש לנו פה רק תנאי אחד, התנאי הוא ש-D יהיה שקול ל-C. ש-C שקול ל-C זה תנאי שמתקיים בכל מקרה, אם צריך לכתוב את זה. בואו נמשיך הלאה. G עם A יכולים להיות שקולים, יש לי פה 1-1 וגם 1-1. אני רק צריך שבשביל שזה יקרה, התנאי הוא B צריך להיות שקול ל-C, B שקול ל-C, ו-H שקול ל-D. ורשמתי את זה כאן. נמשיך הלאה. G ו-B יכולים להיות שקולים בתנאי ש-F ו-C שקולים, ו-D שקול ל-D, שזה לעצמו, אז אפילו עכשיו כבר לא כתבתי את זה, בסדר. כי ראינו שמצב שקול לעצמו זה לא צריך לכתוב, זה לא תנאי, כי זה תמיד קורה. נמשיך הלאה, D ו-C לא יכולים להיות שקולים, כי יש לנו כאן מוצאים אחרים. כנ"ל גם G ו-D לא יכולים להיות שקולים, גם שמתי פה X. G ו-E יכולים להיות שקולים, בתנאי ש-D שקול ל-C ו-C שקול ל-D. D שקול ל-C ו-C שקול ל-D זה אותו דבר, כן, זה לא משנה, אני כותב C, D, D, C, ולכן אני כותב את זה רק פעם אחת. אפשר לרשום פעמיים, אבל זה סתם מבלבל בהמשך, כי זה עושה קלטר, זה עושה בלגן. אז זאת אומרת, רשמתי פעם אחת, זה בסדר. אוקיי, נמשיך. G ו-F גם יכולים להיות שקולים, כי יש לי את אותם המוצאים. C שקול לעצמו תמיד, לא צריך לכתוב, ראינו, והתנאי הוא שהשני זה ש-C שקול ל-D, וזה מה שרשמתי כאן. כמעט סיימנו, בואו נמשיך את השורה האחרונה שזה H. H עם A. H עם A לא יכול להיות שקול כי יש לי כאן מוצאים אחרים. כן, 1 ו-0. H עם B גם לא יכול להיות שקול, מאותה סיבה יש לי כאן 1 ו-0. גם H עם C לא יכול להיות שקול, סליחה, H עם C כן יכול להיות שקול, יש לי כאן 0 ו-0. אז מתי הוא יהיה שקול? H ו-C יהיה שקול בתנאי ש-E ו-A הם שקולים, שזה E ו-A, מה שכתבתי כאן, וש-C ו-D הם שקולים, שזה C ו-D. אוקיי, נמשיך. H ו-D יכולים להיות שקולים, בתנאי ש-C שקול לעצמו, לא צריך לכתוב, ו-F שקול ל-A, אז רשמתי F שקול ל-A, זה התנאי. H ו-E לא יכול להיות שקול, בגלל שיש לי כאן 1 ו-0, כנ"ל H ו-F וכנ"ל H ו-G. זהו, סיימנו את המעבר הראשון, הטבלה הזאת מלאה. עכשיו, איך אני ממשיך לפתור את הדבר הזה? שימו לב שכאן, קודם כל, גיליתי כבר את כל המצבים שלא יכולים להיות שקולים. לדוגמה, A ו-C הם לא מצבים שקולים, נקודה. כנ"ל גם E עם H, E ו-H הם לא מצבים שקולים. איפה שיש כאן X, אין שקילות בוודאות, כי יש תנאי אחד לפחות, שזה התנאי של אותם מוצאים עבור אותם כניסות. זה לא מתקיים. מה שיש להם כרגע X, אומר לי אחרי המעבר הראשון, שהתנאי הראשון שאומר שעבור אותה סדרת כניסות נקבל אותה סדרת מוצאים, זה כבר לא מתקיים. עכשיו אנחנו נעשה מעבר נוסף, שעד נתחיל לראות שהתנאי השני, שהמצבים שאליהם אני עובר שקולים, מתקיים, ואת זה נעשה בצורה איטרטיבית. Okay? אז בואו נתחיל לעשות את המעבר האיטרטיבי, כשאנחנו נעבור עוד פעם ועוד פעם על הטבלה, עד שנגיע לתנאי יצירה, והתנאי יצירה הוא שבין מעבר אחד למעבר שני על כל הטבלת השלכות הזאת, לא שינינו כלום. ברגע שאנחנו לא משנים כלום ושום דבר לא מתעדכן, בין איטרציה לאיטרציה או בין מעבר למעבר, זה תנאי העצירה שלי, ואז אנחנו יודעים שהגענו לסוף של האלגוריתם, ומה שנשאר שקול הוא שקול. בואו נעשה את זה. אוקיי, אז בואו נתחיל. איך אני מתחיל? אני עובר על כל המשבצות בטבלה הזאת שאין בהם X, ובוחן האם התנאים שכתובים פה, כן, האם התנאים שכתובים פה עדיין אפשריים. אם כן, אני משאיר אותם. אם לא, אני גם עליהם מסמן X, ואני אבצע את זה עבור כל משבצת שאין ב-X, עד שנסיים לעבור על כל הטבלה הזאת, וככה אנחנו נבצע עוד ועוד מעברים, עד שבסוף אני אשאר עם משהו שבין מעבר למעבר, אני לא אמחק יותר דברים. אני אסביר למה אני מתכוון. סימנתי כאן בצהוב את המשבצת הראשונה, איתה אני מתחיל במעבר. המשבצת הזאת
כוללת שני תנאים. B צריך להיות שקול ל-F ו-H צריך להיות שקול ל-D. בואו נראה מה קורה. נסתכל על B ו-F. B ו-F, זה המשבצת הזאת. B ו-F יכולים להיות שקולים, יש להם תנאים, אבל זה אפשרי שהם יהיו שקולים. אוקיי, בסדר. אז כרגע אין לי עם זה בעיה. בואו נסתכל על H ו-D. H ו-D. H ו-D גם יכולים להיות שקולים. אני צריך תנאי, אני צריך ש-F ו-A יהיו שקולים, בסדר, אבל זה אפשרי. אז כרגע אני משאיר את הדבר הזה בתור אופציונלי. יכול להיות ש-B שקול ל-F ויכול להיות ש-H שקול ל-D, ואם זה קורה אז גם B יהיה שקול ל-A. נעבור למשבצת הבאה. המשבצת הזאת. במשבצת הזאת יש לי כאן שני תנאים. התנאים הם D צריך להיות שקול ל-C ו-E צריך להיות שקול ל-F. אז קודם כל שימו לב ש-D צריך להיות שקול ל-C, זה אותו מצב, זה יכול להיות. זאת אומרת אם D שקול ל-C אז בין סתם D שקול ל-C, אז זה לא מונע ממני כרגע את השקילות שלהם. מה קורה עם E ו-F? אז E ו-F גם יכולים להיות שקולים. E יהיה שקול ל-F אם D שווה שקול, כן, ל-C. שימו לב שבאמת יש פה איזושהי מחזוריות, נכון? D ו-C, E ו-F, אל תדאגו. בסוף אחרי שאנחנו נעשה כמה מעברים, אנחנו נראה בדיוק איך המחזוריות הזאת מתכנסת למה שאנחנו צריכים. בסדר? מה שחשוב כרגע זה שבמעבר הזה שאנחנו עושים עכשיו, אני מבטל את כל המקרים שבוודאות לא יכולים להיות שקולים. ו-D ו-C כרגע יכולים, יש שני תנאים, אבל כרגע התנאים האלה אין שום דבר שסותר אותם. כן, אין משהו שאומר בוודאות זה לא יכול להתקיים. נמשיך הלאה. משבצת הבאה, יש לי גם שני תנאים, E ו-A יהיו שקולים אם B יהיה שקול ל-D ו-C יהיה שקול ל-H. עכשיו תראו מה קורה כאן. C ו-H הם בסדר, הם יכולים להיות שקולים, יש פה גם תנאים. אבל תראו את B ו-D, אני הולך ל-B ו-D ואני בודק, B ו-D יש פה X. B ו-D הם לא שקולים, נקודה. בדקנו את זה בפעם הראשונה, במעבר הראשון, סימנו כאן X. אם B ו-D הם לא שקולים, זה אומר בוודאות שגם A ו-E לא יהיו שקולים, כי התנאי B שקול ל-D לא מתקיים. לכן אני מחליף את המשבצת הזאת ל-X. מעכשיו המשבצת הזאת הופכת להיות X. כתבתי פה X, שיניתי את המשבצת הזאת ל-X. במעבר הבא, אחרי שנסיים את המעבר הזה נעשה עוד מעבר, המשבצת הזאת היא X. מהרגע הזה היא X, אגב, אם אנחנו נראה עוד שנייה פה, אני כבר אומר כי זאת שאלה שלפעמים עולה, אם בהמשך יהיה איזשהו מצב שצריך את A ו-E, אני כבר עכשיו יכול להתייחס לזה ש-A ו-E לא קיימים יותר. בסדר? נגיד עוד שנייה שנגיע לכאן. נראה את זה. בואו נמשיך הלאה. תזכרו מה שעשיתי, בגלל ש-B ו-D הם בוודאות לא שקולים, כן, B ו-D, יש כאן X, גם המשבצת הזאת הפכה להיות X. ממשיך לעבור הלאה למשבצת הבאה שיש לי תנאים. המשבצת הזאת היא גם, אני שם ב-X, למה אני שם ב-X? כי תסתכלו על F ו-D. F ו-D, יש כאן X, בגלל שיש כאן X, אז זה לא יכול להתקיים. נכון שכרגע תיאורטית יש מצב ש-D ו-C מצבים שקולים, שזה התנאי השני, אבל אני צריך שכל התנאים יתקיימו בשביל שתהיה לי שקילות, לא רק תנאי אחד, יש פה שני תנאים, אחד לא מתקיים, במקרה הזה F ו-D לא מתקיים, זה מספיק בשביל להפוך את המשבצת הזאת ל-X. נמשיך, אני הולך לפי הסדר ככה של משבצות, כן? המשבצת הבאה תהיה זאת. המשבצת הבאה, גם יש כאן X, למה? בגלל ש-D ו-C הם לא מצבים שקולים, יש פה X. H ו-C כן, אבל שוב, זה לא משנה, מספיק שאחד הוא, גיליתם שהוא לא שקול בוודאות, כי יש X, זה הופך להיות X. משבצת הבאה, F ו-B, כן, הם גם לא יכולים להיות שקולים, למה? כי F ו-C הם לא שקולים, ו-F ו-C זה התנאי בשביל ש-F ו-B יהיו שקולים. הלאה. המשבצת הזאת יכולה להיות שקולה, נכון? F ו-E יהיו שקולים אם התנאי הזה מתקיים, והתנאי הזה אומר ש-D ו-C הם שקולים, אבל כשנסתכל על D ועל C, אנחנו רואים שהמשבצת הזאת נשארה בתור אופציה, אין בה X. לכן גם את זה אני משאיר בתור אופציה. נמשיך הלאה למשבצת הזאת. המשבצת הזאת היא גם X, למה? עוד פעם, B ו-C, כבר ראינו את זה, B ו-C הם לא שקולים, לכן יהיה X. בסדר? לא מעניין אותי אם H ו-D הם כן, יכולים להיות שקולים באופציה, מספיק, כמו שאני אמרתי, מספיק שאחד מהתנאים האלה לא מתקיים בוודאות עם X, וגם המשבצת הזאת תהיה X.
הזאת, המשבצת הזאת הבאה היא גם x, בגלל ש-f ו-c הם שקולים, בוודאות יש פה x. נמשיך הלאה. עכשיו, g ו-e יכולים להיות שקולים אם d ו-c הם שקולים. בסדר, ראינו ש-d ו-c הם כרגע עוד אופציה. כנ"ל גם g ו-f, שוב g ו-f הם שקולים אם d ו-c, או c ו-d זה אותו דבר הם שקולים, שזה אופציה, c ו-d. נמשיך. המשבצת הבאה, h ו-c יכולים להיות שקולים אם c ו-d הם שקולים, ה-c ו-d הזה מככב פה הרבה, ו-e ו-a יכולים להיות שקולים, ו-e ו-a, שימו לב, e ו-a כאן, יש לי כאן כבר x, סימנתי את ה-x עכשיו. בגלל שסימנתי את ה-x עכשיו, אז אני כבר עכשיו אומר, אוקיי, אני לא צריך לחכות לסבב הבא, אני יכול לחכות למעבר הבא, אבל אין צורך. אם בתוך כדי המעבר כבר סימנתי שמשהו x, מאותו רגע אני יכול להתייחס אליו בתור x. אם משהו x, זהו, אתה x. ולכן כשאני מגיע למשבצת הזאת, ל-h ו-c, מבחינתי, יש פה כבר x, כי עשיתי את זה, עברתי עליו, ואני אומר, אוקיי, לא, אתה x. צר לי. התנאי EA לא מתקיים. בסדר? אם מישהו מפספס את זה ועדיין כותב, משאיר את זה בתור אופציה, אל דאגה, במעבר הבא זה יתבטל. פשוט זה כנראה יגרור עוד מעבר איטרטיבי, אבל זה לא יקלקל את התוצאה. סתם יהיה קצת יותר ארוך, האלגוריתם. בואו נמשיך למשבצת האחרונה, שזה H ו-D. אז H ו-D גם X, לא יכול להיות מצב כזה. כן, F ו-A הם לא מצב שקול. נסתכל, יש לנו כאן את A ו-F, אנחנו רואים שיש לנו כבר X שסימנו במעבר הזה, אבל אמרנו, אם סימנו כבר במעבר הזה X, מבחינתנו זה X, לכן גם H ו-D לא יכולים להיות שקולים, כי F ו-A לא שקולים, אני מסמן את זה ב-X. בסדר, סיימנו את המעבר השני. סיימנו את המעבר השני, ככה הטבלה הזאת נראית, ועכשיו אנחנו צריכים לעשות בדיוק אותו דבר עוד פעם. איפה שיש לנו x? יש לנו x, שימו לב, הוספנו עוד הרבה x'ים, הוספנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, הוספנו עוד 8 x'ים בין המעבר הראשון לשני. עכשיו נעשה את המעבר השלישי ונראה מה יקרה. אז אנחנו מתחילים עוד פעם מהמשבצת העליונה הזאת. כן, אני הולך לפי הסדר. המשבצת העליונה עכשיו, אני מיד כבר יכול להגיד שהיא x. למה? תסתכלו. יש לנו כאן שני תנאים, b צריך להיות שקול ל-f, ו-h צריך להיות שקול ל-d. בואו נראה מה קורה בשניהם. אז b ו-f, יש פה x, מהמעבר הקודם. זהו, יש כאן x, אז זה אומר שזה גם זה x. ספציפית גם פה h ו-d זה x, כן? אם יש לי שני x'ים סבבה, אבל זה לא משנה, מספיק שאחד מהם הוא x. סימנתי פה x. המשבצת הבאה היא המשבצת הזאת, שאין בה x'ים. המשבצת הזאת, אני עדיין יכול להשאיר אותה, כי תסתכלו, D ו-C, בסדר, אם עצמם, הם בעצמם שקולים זה סבבה, ו-E ו-F, בואו נסתכל על E ו-F, E ו-F, עדיין יש אופציה של שקילות, אין פה X, לכן זה נשאר. נעבור הלאה למשבצות שנשארו לנו, זאת המשבצת הבאה בתור, נכון? כי את אלה אני כבר לא צריך, זה X'ים, וזה גם נשאר, כרגע זה נשאר כי C ו-D, לפני רגע אמרנו שזה עדיין אופציה, C ו-D של שקילות, לכן F ו-E אופציה, אני משאיר, אין לי מה לשים פה X. נמשיך הלאה, G ו-E, שוב, D ו-C הם בסדר, אמרנו את זה לפני רגע, לכן גם G ו-E תאורטית יכולים להיות שקולים, כי התנאי הזה עדיין לא נפסל, בסדר? וכנ"ל גם G ו-F, G ו-F גם, התנאי C ו-D לא נפסל. אז אני מזכיר עוד פעם, הרעיון הוא לעשות מעברים, לפסול את כל המשבצות, את כל השקילויות שאני בוודאות יודע שלא יכולות להתקיים, ואז מה שנשאר, שהוא בתור אופציה, כן, תנאי שהוא אופציונלי אבל לא פסלתי אותו, אני משאיר בתור אופציה. סיימנו את המעבר הזה. אפשר לעשות מעבר שלישי, אבל את המעבר השלישי אני עשיתי מיד כי אין פה שום דבר שמשתנה. זאת אומרת, המעבר השלישי זהה למה שעשינו. בסדר? שימו לב, יש לי את המשבצת הזאת, הזאת והזאת, אני יכול לעבור גם עוד 60,000 פעם, זה לא משנה, זה תמיד יישאר. D ו-C הם אופציה, E ו-F היא אופציה, ו-G ו-F הם אופציה, וגם E ו-F הם אופציה, כן? אני חוזר עוד פעם, יש לנו 4 משבצות שהן אופציות של שקילות,
C ו-D, E ו-F, E ו-G ו-F ו-G. בסדר? אלה המשבצות שאני יכול לעבור עוד פעם ועוד פעם, לא צריך, אפשר לעבור עוד פעם רק לראות שאני לא מוסיף איקסים. ברגע שאני לא מעדכן שום דבר בין מעבר למעבר, בין איטרציה לאיטרציה, אז מה שנשאר זה המצבים שלי שהם אופציונליים לשקילות, והם מייצגים לי את השקילות. בסדר? אני עכשיו אומר את זה במפורש. ברגע שסיימתי את כל המעברים והגעתי למצב שאני לא יכול לפסול יותר תנאים, עברתי לטבלה במקרה הזה 3 פעמים, פעם השלישית קיבלתי משהו שהוא זהה לפעם, אם אני אעבור פעם רביעית אני אקבל בדיוק את אותו דבר, אני יכול להפסיק ולהגיד אוקיי, עברתי עכשיו פעמיים ולא שיניתי כלום, מה שנשאר בתור תנאים אופציונליים, אלה מצבים שקולים. בסדר? זאת אומרת שיש לי כאן עכשיו מצבים שקולים, אני יכול בוודאות להגיד ש-D ו-C הם שקולים, E ו-F הם שקולים, G ו-E הם שקולים ו-F ו-G הם שקולים, מה שכן אני צריך עכשיו לחלק אותם למחלקות שקוליות, מה שקול עם מה, כן? כי יכול להיות שיש לי פה כמה מצבים שקולים ביחד. ואת זה אנחנו עושים בחלק השני של האלגוריתם. החלק השני של האלגוריתם, שזה גרף השקילויות או גרף מחלקת השקילויות, אתם זוכרים את הגרף הזה, קראנו לו גרף ההשלכות. אנחנו יודעים לפי החלק הראשון של האלגוריתם, שהחלק הראשון הוא למלא את הטבלה הזאת ולעבור אליה באיטרציות עד שאני מפסיק לעדכן אותה בין איטרציה לאיטרציה. אני יודע שיש לי מצבים שקולים. אם הכל אם הייתי שם איקסים בכל המשבצות, אז הייתי בסיטואציה שאין לי מצבים שקולים. אבל אם הצלחתי, אחרי שאני עושה את המעברים האלה, להגיע למצב שבו יש לי משבצות שלא יתעדכנו יותר, ואין בהם איקסים, זה אומר שיש לי מצבים שקולים. שזה טוב, זה אומר שאני יכול לצמצם משהו. עכשיו אני רוצה לדעת איזה מצב שקול למה. ולדעת איזה מצב שקול למה, אפשר לעשות את זה בראש, אבל זה נורא מבלבל, בייחוד אם יש לנו יותר מ8 מצבים, יכול להיות תאורטית יותר, ולכן כדאי להשתמש בגרף ההשלכות. אז איך אני עובד לפי גרף ההשלכות? אני מצייר את כל המצבים במעין עיגול כזה, בסדר? ועכשיו כל מצב שמופיע כאן בתוך התנאים האלה, סליחה, לא בתוך התנאים, בתור מצב שקול, כן, לפי המשבצות בטבלה, אני ממלא בגרף, ופשוט מה זה ממלא בגרף? מעביר חיבור, מעביר חוט בין מצב למצב. בואו נראה איך עושים את זה. נתחיל עם המשבצת הזאת. המשבצת הזאת אומרת לי ש-D ו-C שקולים. אז אני מעביר חוט, חיבור, קישור, קשת, לא משנה איך קוראים לזה, edge באנגלית, בין C ל-D. אוקיי? ואז אני ממשיך הלאה לכל המשבצות. המשבצת הבאה שלי זה F עם E, כן, המשבצת הזאת. אז אני מעביר חוט או קישור או קשת בין F ו-E. אני ממשיך הלאה למשבצת הבאה. המשבצת הבאה זה G ו-E, מעביר קישור בין G ל-E, והמשבצת האחרונה שלי היא F ו-G. אז העברתי גם בין F ו-G. שימו לב שיש לי כאן איזשהו משולש, זה תמיד יהיה ככה. אם לא יצא משהו שהוא כזה מחובר אחד לשני, אז תדעו שכנראה עלולה להיות טעות, כי הרי אמרנו שאם F שקול ל-G, זה אומר סליחה, אם F שקול ל-G ו-G שקול ל-E, זה גם אומר ש-F שקול ל-E. בסדר? כן. עכשיו, כשקיבלנו את הגרף הזה, הגרף הזה אומר לנו מהם המצבים השקולים. כל נקודות, כל איזשהו אזור מחובר בגרף, שכל הנקודות מחוברות לעצמן, זה מחלקה של מצבים שקולים. מחלקה של מצבים שקולים זה מחלקת שקילות. מזכיר, מחלקת שקילות אומר שיש לנו כמה מצבים שכל אחד מצב בפנים שקול למצב אחר, אז זה אומר שמצב אחד מהמחלקה הזאת שווה למצב אחר מהמחלקה הזאת. בסדר? זה יכול להיות יותר משניים. אז במקרה הזה יש לנו את המצב A, שהוא מחלקה בפני עצמו, כי יש לי רק אותו, את B, שהוא גם רק בפני עצמו, עכשיו את C ו-D הם ביחד, C ו-D הפכו להיות מחלקה אחת, C ו-D הם שקולים, E, F ו-G, כל השלישייה הזאת הם גם מחלקת שקילות, E, F ו-G עכשיו הם שקולים ביחד, ו-H, המצב האחרון שלי הוא גם מצב בפני עצמו. אז מצאנו את המצבים השקולים ומצאנו איזה מצב שקול למה. A בפני עצמו, B בפני עצמו, C ו-D
שני מצבים הופכים להיות 1, E, F ו-G, שלושה מצבים הופכים להיות 1 ו-H. זאת אומרת, חסכנו כאן שלושה מצבים. נכון? כי היו לנו 8 ועכשיו היו לנו 1, 2, 3, 4, 5. 5 מחלקות שקילות. אז הדבר האחרון שנשאר לי לעשות, זה לקחת את הדיאגרמת מצבים הזאת, ולהפוך אותה לדיאגרמת מצבים חדשה. בדיאגרמת המצבים החדשה הזאת, אני אוכל להשתמש בפחות מצבים. שימו לב, כמו שאמרתי כאן, גם כאן יש איזושהי טעות, לא יודע למה זה לא הופיע במצגת, צריך להיות y1, y2, y3, y1, y2, y3, כי יש לנו כאן 5 מצבים, אני עדיין צריך 3 דגלגים. שימו לב שבמקרה הספציפי הזה, הצמצום הוא יהיה יותר פשוט מבחינת השערים הלוגיים, אבל עדיין הוא לא, לצערי הוא לא הוריד לנו דלגלג, נכון? כי בשביל 8 מצבים אני צריך 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 מצבים, אני צריך 3 דגלגים, ועכשיו יש לי רק 5 מצבים. 2, 3, 8, כן. אין מה לעשות. אז ספציפית עכשיו זה לא עזר מהבחינה של להוריד לגלג, אבל הרבה פעמים, נגיד אם היו לי 8 מצבים ואני צריך להוריד ל4, או 7 מצבים ול4, אפילו 5 מצבים ואני צריך להוריד ל4, אז כן אני חוסך את לגלג. אוקיי? בסדר. אז איך אני לוקח את הטבלה הזאת ואני ממיר אותה לטבלה המצומצמת? הרעיון הוא לכל מחלקת שקילות, לכל מחלקה שיש לנו מצבים שהם עכשיו שקולים, אני נותן שם חדש, נהוג לתת את זה עוד קטנה עוד גדולה, אבל לא חובה, כאילו נהוג, אני עושה את זה, כן? צריכים לעשות את זה, שבא לכם, יש כאלה שנותנים אותיות טבעוניות, אלפא, בטא, גמא, יש כאלה שנותנים לזה כל מיני מספרים, מה שנוח לכם. כאן נכנסת עוד פעם הצורה הסטנדרטית או הקנונית, השיטה הסטנדרטית. זוכרים שאמרתי שזה משנה עכשיו איך אנחנו מציירים את המצבים, כי אם אני מתחיל מ-A או מ-C, D, הטבלה הזאת תראה שונה. זה יהיה אותו פתרון, כן? אבל פשוט המימוש יראה קצת אחרת, כי החיצים יראו קצת אחרת, כי המצבים פה פשוט השם שלהם יהיה אחר. בשביל לוודא שהסדר נכון, אנחנו נצטרך להחליט על איזושהי שיטה סטנדרטית. אני אוהב להשתמש, כמו שאמרתי בשקפים הראשונים, בשיטה של ללכת מלמעלה למטה, בטור של ה-PS, present state. זה אומר שאני קודם כל לוקח את A, ואז את B, ואז את C, ואז את D, E, F, G ו-H, לפי הסדר הזה, אני רושם את המצבים החדשים, לפי סדר הופעתם. בסדר? אז אני רושם פה A, B, C, D, E, F, G ו-H, לפי סדר ההופעה של המצבים האלה, ואז כל פעם שאני נתקל פעם ראשונה במצב כזה, אני נותן לו עוד חדשה. אז במקרה הזה, A מופיע ראשון, A קטן יהפוך להיות A גדול. B מופיע שני, B קטן יהפוך להיות B גדול. עכשיו C ו-D הם ביחד, הם שקולים, אז C ו-D יהפכו להיות C גדול. E, F ו-G הם ביחד יהפכו להיות D גדול, ו-H נשאר יהפוך להיות E גדול. עכשיו אם נגיד המחלקת שקילות הייתה C, D ו-F, בסדר, אז הייתי עדיין מסתכל על ה-C, אני נתקלתי במחלקת שקילות קודם, הוא עדיין היה מקבל את C גדול. זאת אומרת, אני מסתכל פשוט איך המצבים האלה מופיעים, ולפי הסדר, ברגע שמצב קטן A קטן מופיע, פעם ראשונה שנתקלתי בו, במחלקת שקילות שלו, זה לא בדיוק בו, במחלקת שקילות שלו, הוא יהפוך להיות האות הבא בתור A גדול. אני ממשיך הלאה, B יהפוך להיות B גדול, C, C גדול, D נתקלתי בו כבר, E, D גדול, ואז ב-F נתקלתי, ב-G נתקלתי, ב-H הוא חדש, אז זה יהיה E גדול. בסדר? ומהמצבים האלה, אני עכשיו רושם אותם כאן בטבלת המצבים החדשה, ואנחנו צריכים פשוט למלא את הטבלה הזאת בהתאם לטבלה המקורית, וזה יהיה די פשוט, כי אנחנו נהיה תמיד באותה מחלקת שקילות, וידאנו שזה יעבוד כמו שצריך, בגלל שהמצבים שלנו שקולים. כן, בואו נראה. נסתכל כאן, אני הולך לטבלה הזאת, פשוט ממלא אותה לפי השורות. אני מסתכל על השורה הזאת, ממלא את השורה הזאת, ככה לפי הסדר. עכשיו, בגלל שגם בחרתי מלמעלה למטה, אז זה יהיה מאוד קל למלא את הטבלה החדשה על בסיס הטבלה הישנה. אני פשוט הולך לפי השורות, ואז או שכבר מילאתי, או שהשורה הזאת מלאה בגלל שמילאתי אותה מקודם, אם היא לא מלאה, אז אני ממלא לפי הסדר. למה אני מתכוון? מתחילים מההתחלה. A קטן. A קטן, אם x שווה ל-0, עובר ל-b ומוציא 1, b קטן. בסדר. עכשיו, a קטן זה a גדול, נכון? זה כאן. מה זה b קטן? b קטן, אני יודע שזה b גדול. אז אני כותב כאן b גדול, והמוצא זה אותו מוצא אחד.
עכשיו, מה קורה אם x שווה ל-1? אז a קטן הופך להיות h קטן ולהוציא 1. בגלל ש-h קטן זה e גדול, אז אני רושם פה e. בסדר? אני פשוט מחליף את המצבים האלה לפי המפתח הזה. אנחנו יודעים ש-a הוא המצב ההתחלתי גם, אז זה אותו, כן, אותו מצב התחלתי. אם יש לי מחלקת שקילות, שיש שם כמה מצבים ואחד מהם הוא התחלתי, אז כל המחלקת שקילות הזאת תהפוך להיות גם המצב החדש ההתחלתי. בסדר? מספיק. יש רק מצב אחד התחלתי, המערכת שקילות, או מחלקת שקילות שבה המצב ההתחלתי נמצא, הופכת להיות המצב ההתחלתי החדש. בסדר? אז סיימנו את השורה הזאת, בואו נעבור הלאה ל-B. השורה B, כן, B הופך ל-F אם x שווה ל-0, ומוציא 1. אנחנו יודעים ש-F הוא D, אז B הופך לגדול, B גדול הופך להיות D גדול, אם אני מוציא 1 אם x שווה ל-0, אז אם x שווה ל-0, B גדול הופך ל-D גדול ומוציא 1, ואם B קטן מקבל x שווה ל-1, אז אני עובר ל-D קטן ומוציא 1. אנחנו יודעים ש-D קטן זה C גדול, אז אני רושם כאן C גדול ו-1. עכשיו אני ממשיך הלאה. C ו-D הם שקולים ביחד, אני יכול לתפוס את שניהם, זה אותה מחלקה, אז אני יודע ש-C יעבור ל-D, אם אני מקבל 0 ומוציא 0, אז C עובר ל-D, ואנחנו יודעים ש-D זה C, אז ל-C גדול, C גדול, C גדול ו-0, ויעבור ל-E, אם x שווה ל-1 ומוציא 1, E קטן זה D גדול, כן, אז זה יהיה כאן D גדול ו-1. זה אותו דבר D, זאת אומרת אני סימנתי את השורה הזאת, אבל גם אם זה לא היה במקרה מסודר, והשורה הזאת נגיד, אם C היה שקול, סתם אני אומר ל-G, אני מיד כבר יכול לסמן את G, כי ברגע שעברתי כבר על D, אז אוטומטית מובטח לי שגם שאר המצבים השקולים למצב C מסומנים כבר, זה הופך להיות אותו מצב, בסדר? אז אני לא צריך יותר לעבור על D, ברגע שעברתי על C, שזה המצב הראשון שמופיע פה בשקילות, סיימתי עם השורה הזאת בטבלה, סימנתי את כל המצבים השקולים כאן ואני יכול לעבור הלאה. הלאה, זה אומר במקרה הזה לעבור ל-E, F ו-G, שלושתם ביחד, כן? כי הם אותם מצב שקילות, הם D, כן? זה D, ואז אם E או F או G, זה לא משנה, אפשר לבחור אחד מהם. אם X שווה ל-0, E עובר ל-D. בסדר? אנחנו יודעים ש-D קטן זה C גדול, אז אני רושם פה C גדול ו-X/1, תמיד יהיה פה 1, לא 1, תמיד יהיה פה אותו דבר, כן? ואם x שווה ל-1, אז e קטן יהפוך להיות c קטן ולהוציא 1. c קטן זה מחלקת c, גם אז אני רושם פה גם c ו-x/1. אוקיי? הדבר האחרון שנשאר לי זה את h, אז h הוא e, בסדר? אם x שווה ל-0, h עובר ל-c קטן ומוציא 0, c קטן, אני יודע שזה c גדול, עכשיו הוא c גדול ו-0, ואם h מקבל x שווה ל-1, אז אנחנו הופכים ל-a קטן ומוצאים 1, אני יודע ש-a קטן זה a גדול, אז יש פה a גדול ו-1. וזהו, זאת היא טבלת המצבים המצומצמת, ומעכשיו אני יכול לקחת את הטבלה הזאת ולהתחיל לממש את המעגל, או למצוא משוואות, או לא משנה אם זה ניתוח, או תכנון. הדבר הזה, המערכת הזאת, זהה מבחינת הפעולה למערכת הגדולה. חסכתי פה לא מעט מצבים, במקרה הזה 3 מצבים, לפעמים זה יותר. יופי. לפני שנסיים עוד הערה אחרונה, לא התעסקנו עם זה עד עכשיו בהרצאות, מה קורה אם יש לנו don't care לאיזשהו מוצא של המערכת? זה יכול להיות, פשוט יש לנו don't care, יכול להיות כי יש לנו מצבים שלא באמת שמישים, נגיד יש לנו 3 דגלגים, אבל רק 7 מצבים, אז זה אומר שיש לי מצב שמיני שהוא don't care, כל המצב. אז יכול להיות don't care במוצא, יכול להיות don't care במצבים. אז הרעיון הוא כזה. אני יכול לבחור אם ה-don't care יהיה 1 או 0, נכון? ראינו את זה. אז הרעיון כאן הוא לבחור את ה-don't care ככה שהוא ימקסם את השקילות. למה אני מתכוון? זה תלוי בסיטואציה, אין איזשהו מתכון פלא, אבל תסתכלו מה קורה כאן. כאן, נגיד בסיטואציה הזאת,
יש לי כאן don't care. אז אני יכול לבחור עכשיו, האם זה יהיה 0 או 1. מה אני אעדיף לבחור? במקרה הזה אני אעדיף לבחור את ה-don't care הזה להיות 0. למה? כי אם הוא 0, אני בעצם חוזר למכונה המקורית שהתחלנו איתה, אז C ו-D יכולים להיות אופציונלית שקולים בגלל שה-x0, כשמכניסים x0 אני מקבל כאן את אותה התוצאה 0 ו-0. אם זה יהיה 1, בוודאות C ו-D לא יהיו שקולים. לכן אני מעדיף לבחור משהו שבפוטנציה יכול אולי לאפשר שקילות בהמשך. עכשיו אני יודע שזה לפעמים לא כזה טריוויאלי למצוא את ה-don't care, קודם כל זה יבוא עם הזמן שתשתפשפו בזה, גם אם לא תבחרו את המשהו הנכון זה בסדר, לא תקלקלו שום דבר, פשוט יכול להיות שתקבלו מצב מיותר, שאולי הייתם יכולים להעלים אותו בשקילות, אם הייתם בוחרים את ה-don't care הנכון, אבל זה לא יהרוס משהו שזה, התרגיל לא יהיה פתיר פתאום. בסדר? עכשיו שימו לב שכן אפשר להחליט על איך אנחנו בוחרים את ה-don't care באיזושהי צורה יותר נקרא לזה אלגוריתמית. בסדר? יש כל מיני שיטות מתמטיות בשביל לבחור את ה-don't care'ים, לגרום למחלקות שקילות להיות האופטימליות, זאת אומרת הכי קטנות, שכמות המצבים תהיה הכי קטנה שאפשר, אבל זה מאוד מסובך לעשות את זה, זה לא משהו שאנחנו לומדים בקורס הזה, זה קצת מעבר לסקופ. בסדר? אוקיי. אז זהו, כאן סיימנו. רק חשוב לי להגיד עוד הערה אחת, שימו לב, כשאני עושה מכונה מצומצמת, אמרנו שהיא מתנהגת בדיוק כמו המכונה המקורית. בסדר? זאת המהות. אז זה נכון, אבל יש שם כוכבית עדינה עם don't care. ברגע שיש לי את ה-don't care ואני מתחיל לשנות את ה-don't care לפי מה שמתאים לי, אז יכול להיות שהמכונה תתנהג קצת אחרת כשיש לי את המוצאים ב-don't care הרלוונטיים האלה, לעומת המכונה המקורית. אבל זה לא מפריע לי, בסדר? כי ברגע שיש don't care אנחנו מניחים שזה לא משהו שאנחנו משתמשים בו. אז אם אנחנו רוצים לעשות את האלגוריתם, כמו שראינו היום בהרצאה, להגיד את זה בצורה הכי מדויקת, אפשר להגיד שהמכונה השקולה תתנהג כמו המכונה המקורית בדיוק, ואז כוכבית, אלא אם כן יש don't care, ואז יכול להיות שבמקרים של ה-don't care המוצא יהיה אחרת מאשר המוצא של המכונה המקורית הלא מצומצמת, זה תלוי בבחירה של ה-don't care, שיש לנו יד חופשית לבחור את זה איך שנוח לנו, בשביל לנסות לצמצם. בסדר? אבל חוץ מהנקודה הזאת, אנחנו תמיד מוודאים, ובהכרח עבור כל הכניסות וכל המוצאים שהם לא don't care, בסדר? וגם כל המוצאים שהם לא don't care, שהמכונה המצומצמת היא זהה מבחינת ההתנהגות למכונה המקורית, היא רק יותר קומפקטית, והרבה פעמים זה חוסך לנו דלגלגים, וזה משהו שהוא מאוד טוב בתכנון מערכות. זהו, אז זה ההרצאה של השבוע העשירי, תודה רבה, ונתראה בשבוע הבא.